שלום לכולם, שמי אביב שדה ממועדון בדמינטון חצור. הצטרפו אליי ואליאב, אלון ונועם לאימון בדמינטון במסגרת חבילת הבית של התאחדות הספורט לבתי הספר והפיקוח על החינוך הגופני. האימון מיועד לתלמידים ותלמידות בכיתות ז' עד ט' ולכל המשתתפים במועדונים הבית ספריים בענף הבדמינטון. אז בואו נתחיל בחימום. מתחילים מסיבובי ידיים לפנים, ובעצם מה שאנחנו נרצה לעשות זה לעבור על קבוצות השרירים המרכזיות שאנחנו משתמשים בהם במשחק, ועל השרירים המרכזיים בשביל תנועתיות מקסימלית. ולאחור, סיבובים גדולים, מלאים, ונמתח את התלת ראשי. כל מתיחה נרצה להחזיק בין 7 ל-10 שניות, לא יותר, ולהחליף. ונעבור לדלטה, שריר הדלטה. ונחליף. ונמתח כלפי מעלה. מצוין, ואת שרירי האמה, כף יד. נוסיף קצת תנועתיות במרפקים. ונעבור למרכז הגוף. סיבובי הגן. וצד שני. וניעות מצד לצד, כשלאט לאט אנחנו מגדילים את טווח התנועה. ועוברים לרגליים. מתיחה של שריר הארבע ראשי. דורש גם שיווי משקל, שמאוד מאוד חשוב לנו למשחק, ומחליפים רגל. ונעבור לפיסוק קל. אנחנו תמיד נתחיל את המתיחה הזאת בזהירות. פיסוק קל, נכופף ברכיים, נניח את הידיים על הרצפה ולאט לאט נתיישר. מתיחה עלה. דו ראשי ירחי או המסטרינג, כמו שכולם מכירים. נרגיש את המתיחה. מכרה לפנים, נמתח. שימו לב שאנחנו, שהרגל האחורית ב-90 מעלות לעומת הקדמית, אנחנו מותחים את השרירים המקרבים. תהפכו את הרגל, רגל האחורית, תהפכו. בדיוק, ונחליף צד. וגם לשרירים המרחיקים, תרגיל מעט מאתגר, מבצעים ספרה 4, ויורדים לאט לאט, עד שמרגישים שריר העכוז. והשרירים המרחיקים של הירך נמתחים. וכמובן להחליף רגל. גם דורש שיווי משקל. דבר אחרון, אנחנו מותחים את שריר התאומים, שמאוד מאוד חשוב. אפשר לעשות את זה במצב 2. מניחים רגל אחת על השנייה ומנסים לדחוף את העקב כיוון הרצפה ומחליפים רגל. שוב קמים, מוסיפים תנועתיות
באזור הירך. ופנימה. ורגל שנייה, החוצה. ופנימה. וסיבובי ברכיים, מעט. תוך כדי מכרה קל. וסיבובי קרסול. ואנחנו מוכנים להתחיל לרוץ. בחלק הבא אנחנו עוברים לתרגילי ריצה. הילדים מתחילים מריצה לפנים ולאחור. כל תרגיל אנחנו נבצע לפנים ולאחור, מכיוון שבמשחק זה, במשחק 50% מהריצות הם לפנים ו-50% לאחור. ועכשיו הם יתחילו עם צעדי רדיפה. צעדי רדיפה אלכסוניים, לפנים ולאחור, ויבצעו את זה לפחות פעמיים. ועכשיו יבצעו צעדי סיכול. צעדי סיכול מאוד חשובים לנו במשחק, יש לנו הרבה פניות ואנחנו גם משתמשים ספציפית בצעדי סיכול בזמן שאנחנו נעים במגרש במהירות לפינות. ועכשיו הם יבצעו תרגיל קצת יותר עצים, צעדי רדיפה פלוס ניטור. וכל דבר שאנחנו, מבצעים בחימום, בעצם זה תרגילים ספציפיים שאחר כך אנחנו משתמשים בהם במשחק. בסוף תרגילי הריצה אנחנו תמיד שואפים להעלות מעט את הדופק, אז הילדים יבצעו ספרינטים, הלוך חזור לרשת 3 פעמים. בחלק הבא של החימום אנחנו נבצע מספר תרגילי כוח על מנת ליצור מתח בשרירי הליבה, ואנחנו מבצעים מספר תרגילים קצר ומתחילים משכיבות צמיחה. כל ילד יבצע כ-10 שכיבות צמיחה, אין צורך ביותר מזה, אל תשכחו שזה חימום ולא אימון. מיד אחרי שכיבות הצמיחה הם יעברו לתרגילי בטן, במקרה הזה יבצעו תרגיל אופניים, ומיד אחרי תרגיל האופניים יעברו לתרגיל לגב, עליות גב בשכיבה על הבטן. ולא לשכוח בסיום החימום תמיד לאפשר לילדים להוריד את הדופק מעט וכמובן לשתות מים. ובזאת סיימנו את החימום ואנחנו מוכנים להתחיל לעבוד עם מחבט. השלב הראשון בבדמינטון הוא ללמוד את האחיזות. אנחנו נלמד דרך הקפצת כדור, אחיזות של פורנד ובקאנד. דבר ראשון, נועם ידגים אחיזה של פורנד, כשהאצבע המורה תומכת במחבט מלמטה ודוחפת את המחבט כלפי מעלה. דוגמה? עצור. לאחר מכן, נחליף לבקאנד, כשהאגודל שלנו עולה למעלה, האצבע יורדת ואנחנו משתמשים בצד השני של המחבט. עכשיו האגודל תומך מלמטה ודוחף את המחבט כלפי מעלה. על מנת לתרגל את חילופי האחיזות, נשתמש בשני הצדדים של המחבט להקפצה, תוך כדי שאנחנו מחליפים את מנח האצבעות.
בשלב הבא נתמקד בחוותה עילית. שימו לב שבמהלך החוותות, המטרה שלנו היא לשחק את הכדור או לפגוע בו בנקודה הגבוהה ביותר ומעט לפני הגוף. בכל פעם שיב מרגיש או מזהה שהכדור עולה למעלה, דבר הראשון שהוא עושה, הוא פונה הצידה, מכין את המחבט על מנת שהוא יוכל לייצר הרבה כוח על הכדור ושליטה. החוותה שאתם צופים בה עכשיו נקראת אבן או קליר באנגלית, ויש לנו מגוון חוותות שונות. יכולים לעבור לדרופ עכשיו. אחרי שלמדנו חוותה עילית ואחיזות של חוותה תחתית בפורנד ובקאנד, בשלב הבא אנחנו נשלב ביניהם ונבצע מספר חוותות עילית ואחר כך חוותות תחתית בפורנד וחוותה תחתית בבקאנד. ברגע שרכשתם את המיומנויות האלה בצורה טובה, תוכלו כבר ממש לעבור למשחק. כעת אנחנו נלמד את חוותות הבסיס במשחק. אנחנו נתחיל מהקו האחורי. החוותה הראשונה שאנחנו עוברים עליה היא אבן. אבן היא חוותה של דיוק שנועדה לתמרן את היריב ממרכז המגרש לכיוון החלק האחורי של המגרש. האבן צריכה להיות מספיק גבוהה כדי שהיריב לא יירט את הכדור במרכז המגרש. חוותה הבאה, אנחנו מתרגלים את חוותת הדרופ. הדרופ זה חוותה מקו אחורי שנוחתת קרוב לרשת ונועדה לתמרן את היריב מהחלק ממרכז המגרש לאזור הרשת. בגלל צורת המעוף של הכדור אפשר לשחק את החוותה הזאת באופן יחסית שטוח ועדיין הכדור יעצר קרוב לרשת. החוותה הבאה היא הסמש או הנחתה. החוותה הזו היא נועדה על מנת לסיים את הרלי. זאת החוותה הכי מהירה שקיימת במשחק הבדמינטון, וכמו שאתם רואים, השחקן צריך לייצר המון עוצמה מאחורי הכדור. אנחנו מתקדמים למרכז המגרש, ועכשיו אנחנו עובדים על חוותת הדרייב או השטוחים. במהלך חילופי החוותות האלה, השחקנים חובטים את הכדור כמה שיותר שטוח מעל גובה הרשת, והם צריכים להיות מאוד מאוד דרוכים ומוכנים לתגובה מהירה. שימו לב שהמחבטים שלהם צריכים להישאר כל הזמן גבוהים, על מנת לאפשר לעצמם מספיק זמן תגובה. אנחנו מתקדמים לאזור הרשת ועובדים על הרמה. ברגע ששחקן אחד משחק דרופ או משחק לאזור הרשת, שחקן השני יכול להשתמש בחוותת הרמה, שוב חוותה של דיוק על מנת לתמרן את היריב לקו האחורי של המגרש. את חוותת ההרמה אפשר לבצע באחיזה של פורנד או באחיזה של בקאנד, כף יד או גב יד. חוותה הבאה היא רשת או נט דרופ. שוב חוותה של דיוק שנועדה לתמרן את היריב לחלק הקדמי של אזור הרשת. חוותה הזו אפשר לבצע גם בפורנד וגם בבקאנד, דורשת המון
רגש ושליטה בכדור. החבטה הבאה היא הנחתה באזור הרשת. להבדיל מההנחתה, מהסמש המלא, ההנחתה המלאה מהקו האחורי, כאן אנחנו לא משתמשים בכל הרוטציה של הגוף, אלא רק בשורש כף היד ובמרפק. השחקן שמנחית באזור הרשת צריך לשמור את המחבט שלו כל הזמן גבוה, על מנת לשאוף תמיד ולשחק את הכדור כמה שיותר מוקדם ולאפשר לעצמו זווית אופטימלית להנחתה. תודה רבה שהשתתפתם באימון איתנו, מקווה שתתרגלו, תלמדו ותיהנו מהמשחק היפה הזה.